אם ממשיכים חלק 2 צ'ק. עברנו על כל אלה, על דף, וסאגת סל. וואו, צ'יל, כמה סצנות זה עבר, נשבע. אבל יש סצנות מעניינות לפני. למה הם לא עשו את הסצנות האלה? לא מכבד שלהם באמא. טוב, סל בולע, וסנסה גואן הופך לסופר סאיה 2 לראשונה. טוב, כל אחד יודע מה זה החלק הזה, אז אני אעביר את זה. גואן פרפקט, גואן וסל. זה הסצנה שגוקו מת בשביל כל כדור הארץ. והסצנה המדהימה קמאה ביד אחת של גואן. גואן עף לעבר וג'יטה מפוצץ את היד. גואן קם עמום ולא מבין מה קורה. סל מכין את הקמאה וגואן בלי לוותר גם מכין את הקמאה. והקמאה של גואן וסל מתנגשים. כמה מילים עידוד של גוקו בשביל גואן מנצחים את סל. בהתחלה סל הוביל, אבל בגלל גוקו גואן ניצח. טוב, הסצנה המדהימה שבום וויג'יטה מפוצץ את עצמו. טוב, זה לא מעניין. המיזוג הטוב ביותר בדרגון בול חוזר למסכים. המיזוג שכולם אוהבים. וג'יטו, סופר וג'יטו. זה הסצנה שווג'יטו דוחקת מהג'ינבו. וג'יטה מודה שגוקו יותר חזק ממנו. גוקו אומר לווג'יטה שיחליף אותו. גוקו מכין את הספירל בום. גוקו